מחכה שקצת ייכנסו? כן, אבל בואו בינתיים נתחיל להסביר להם איפה אנחנו... בואו נראה, תראה קצת תמונות אותנטיות, ואז נסביר. תראו, תראו, אנחנו נמצאים בצומת גיתי אביסר בצד השני. תסתכלו על הפחונים האלה, תסתכלו על הרמת הזבל ותבינו מה קרה. למי שזוכר, תסתכלו שם, מי זוכר שאנחנו היינו פה לפני כמה חודשים, היה פה שוק מחנה יהודה. ואתם עזרתם ושיתפתם וברוך השם, העיפו 90% מהבסטות פה. בואו נתחיל, אבל עכשיו כל מי שנכנס, אני נותן ככה רקע, אנחנו נמצאים צומת גיתי אביסר, מדבר איתכם מתן אשר, מולי תום ניסני האלוף, אנחנו באים תרצו, באים להראות לכם את התוצאות הטובות והחיוביות של מאבק בשטח. מי שיוצא החוצה מהבית שלו ונאבק ונלחם בשיטות חוקיות ומראה לציבור מה קורה, מצליח. אז בואו נתחיל, איפה אנחנו נמצאים, תום? בצומת גיתי אביסר, כאמור, פה יש תחנת אוטובוס מאוישת בחיילים מילואים מגולני, אלופים לגמרי, מתחים. חבל על הזמן. ראינו אותם הרגע, דיברנו אותם. עכשיו, פה מישהו זוכה, לא יודע מי היה אז. זוכרים, בטח זוכרים. פה עשינו לייב למטה, בבדויה הזאת, במעל הזה, שכולו לא חוקי. גם פה מנהל אזרחי, מנהל אזרחי אפשר להם לעשות את הדבר הזה. למה? כי זה נותן לפועלים שעובדים פה אפשרות לקנות, להחליף זה, אני לא יודע אפילו מה הם עושים שם, יכול להיות שזה גם מעבירים פה סמים. בלילה כנראה. לא מופרך בכלל. והיינו פה וצילמנו והראינו גם את הסיכון פה לחיילים, שיש להם פה עמדה ויכולים לטפס עליהם מלמטה. וכן, אני תמיד הפסימי. נכון, טוב, אתה בדרך כלל... אני חייב, אני רואה מה קורה פה, אבל... יאמר שלפני שבועיים עברתי פה וראיתי שהחצי מהמקום הזה נעלם. תראו, פשוט כיף לראות. בוא נלך לפה, אני רוצה להראות להם. לא כיף לי לראות. הם לא זוכרים, כן, הם לא זוכרים שכשירדנו, מי שזוכר, חבר'ה, תעשו שיתופים. תשתפו את הלייב הזה, כי זה חשוב, זה להראות לכם כשאנחנו יוצאים מהבית ויוצאים לשטח, יש הישגים. מי שיוצא ומי שמספיק נחוש, זה בוא נעמוד פה. עכשיו תראו, כשאנחנו ירדנו לפה פעם קודמת, הייתה פה כמות אנשים מטורפת, היו פה ים אנשים, כל האזור הזה שאני מצביע אליו, כל האזור פה, סתכלו, כל האזור פה היו פה מלא דוכנים, מלא דוכנים היו פה, והעיפו את כולם, למה העיפו אותם, תום? האמת היא שהעיפו כנראה, כי הגיעו לפה אנשים, ביניהם אנחנו, וצילמנו את זה, והפצנו את זה, ובאנו לצבא, עברנו את המסר, והמסר מחלחל, עכשיו כבר... זה לא המצב המושלם, וצריך כבר להעיף פה את הכל ולנקות פה גם דרך אגב. תראו כמה זבל, לא יאמן. מה זה? זה האדמה שלנו, זה הארץ שלנו, לא יכול להיות כזה. איפה ארגוני זכויות האדם? איפה השרה לאיכות הסביבה? נותנת לחבר שלה ג'וב כזה. אבל תכלס, האחריות שלנו, זאת הארץ שלנו, זאת המועצה שלנו פה, ששומרות, צריכה לקבל ולנקות פה. פה החיילים שעמדו חשופים עכשיו חברו להם את העמדה ושמו טלטליות מאחורה כדי למנוע מצב כזה שיגיעו וכל הדבר הזה אבל בסוף צריך לעוף ככה צריך, חבר'ה חצי כבר הלך, חצי השני צריך לעוף הכל אין מצב של מתחמים כאלה שיהיו פה לצערי מכשירים את זה כמו שם מעבר לכביש אותו דבר, מה שדיברנו לפני שקה עכשיו תסתכלו אותו דבר בדיוק קורה מהצד השני עכשיו תסתכלו, בצד אחד תראו, בצד אחד בנייה בלתי חוקית וגם בצד שני, אבל מה ההבדל? מה ההבדל? הנה פה יורדים חבר'ה מהאוטובוסים והכל. הוא שואל אותם לאן הם צריכים, לשניהם כן, או לאיזה תחנת מוניות כאילו. בסדר, באים לעבוד, בכיף, אין לנו בעיה, מי שרוצה יכול לבוא לעבוד בהתאם לחוק, אבל לא להקים מעל בלתי חוקי. עכשיו, אין לי, לצערי, אין לי יכולת להראות לכם כרגע, אבל... תודה לחיילים. תראו, ישר החיילים באו להיות לידינו ולשמור עלינו. גולני. היינו. תודה רבה. תודה. תודה גבר. זה שנת שמיטה, אני לא יכול. לא יכול, דתי אחי, שנת שמיטה. תצלם אותי רגע. אין, שנת שמיטה, לא יכול. בוא, תדבר איתו. לא, מה הקשר אחי? מה פתאום? למה ככה? לא יפה. תודה. תודה צדיק. יאללה, אני בעד. שלום, יאללה. קדימה. גם אני, כל יום אני אומר, עושה שלום במרומיו. אתה יודע מה זה עושה שלום במרומיו? שיתחיל מלמעלה למטה. נכון. טוב. תקשיבו, זה כיף ממש. כל הזמן,
הרבה אנחנו מתלוננים, נכון? ומעלים פוסטים וכרזות וגרפיקות ובאים להעיר אתכם. ווואלה, היינו פה, היינו פה, אני ותום היינו פה לפני, מה זה, 4-5 חודשים היינו פה, לא לפני הרבה זמן. כן. וראינו את כל האזור הזה, זה היה מקורך מה שהיה פה, היה פה עשרות דוכנים, היה פה קבבייה, היה פה שווארמה עם גלגל, היה פה דברים, אז היה פה איטליז. כאילו עכשיו, לאן הזבל הולך? אף אחד לא יורד לפה, מפחדים לרדת לפה. אף אחד לא ירד לפה, אף אחד לא כלום. והתראינו ואמרנו, אתה יכול לראות על האבן השחורה הזאת, אפשר לראות שעשו שם על האש, וגם פה אפשר לראות את זה, אתם רואים את האבן השחורה שעשו פה על האש. וכל הליכלוק והזוהמה הזאת. וגם התראינו כל הזמן, אם אתם רואים פה את העמדה של החייל, שהיה אפשר להיכנס מאחורה בלי בעיה, לדקור את החייל, ועשו את זה פה. ואז אנחנו באנו לפה, ובאו לפה אחרים. מגיע לפה באמת פרגון גדול, גם לתום, חבר ואח, באמת לפעילים שאם תרצו, שבאים, יוצאים מהבית, לא נתקעים בבית, כי בסוף צד אחד יוצא מהבית ומשתלט על שטח, ואנחנו יושבים בבית. אז לא, באנו לפה, הכי חלל. כל האזור הזה שאתם רואים, כל האזור של הרכבים היה פה עשרות דוכנים, זה הגיע עד לרכב השחור שם, עכשיו אין פה כלום, עכשיו יש פה 4 דוכנים. בקיצור, השלב הבא, להפיץ גם את זה, לשתף גם את זה, עד שהכל יעוף מפה. כל מה שזה, כל אחד, מי שרוצה. אני רוצה לפתוח חנות, יש דרך לפתוח עסק במדינת ישראל. זה שטח של מדינת ישראל, זה לא שטח של אף אחד אחר. רוצה לפתוח עסק, בכיף, בכיף, וואלה, הזמין אותו, הזמין אותנו לאכול לבטיח. אני לא אוכל לבטיח במקום לא חוקי, מצטער. אני לא נותן לגיטימציה להפרה על החוק. לא נותן לזה לגיטימציה. אתה רוצה לפתוח בסטה, אין לי שום בעיה, בוא, תגיש אישור. אנחנו נשמח גם, אני אבוא לפה בכיף, אני אקנה אצלך. אתה לא תשתלט על השטח שלי, ואל תהיו פריירים. שלא תחשבו, אומרים לכם, זה רק פירות, זה רק ירקות. זה השתלטות כוחנית על אדמה. ועוד שנה יגידו, נולד לי ילד, אני מביא את הילד שלי לפה. כמו בדיוק מה שקרה בנגב. זה התחיל בכמה פחונים, היום לך תתמודד עם עשרות ומאות אלפים שמתיישבים בשטח בלתי חוקי. אז חברים, שמחים מאוד, באמת, באמת שמחים, לא תמיד יש את זה. וכשיש את זה צריך לעצור לדעת, לשמוח. בוצעה פה אכיפה, כל הכבוד לפקחים, כל הכבוד למי שעשה את זה, להמשיך ככה, מבנה בלתי חוקי צריך להרוס, אתם תשתפו, תביאו את הבשורה, תמשיכו להגיב, תמשיכו לחזק אותנו, אנחנו שומרים על ארץ ישראל, תודה.